בעתיד הלא רחוק, האנושות לומדת לשלוט בזמן, אבל לא כולם מוזמנים להשתתף. הספר שכתבתי מתחיל בדיוק שם. אני איתי בבניק. בספרי, לאבד שנה ביומיים, שינויי האקלים מאלצים את האנושות לחיות תחת כיפות, בהן הזמן מואץ. אלון הגיבור לא יכול להיכנס לכיפה. אשתו וביתו, כן. הן חיות חיים שלמים, ונעלמות עבורו לנצח, בעוד הוא נשאר בחוץ, צופה מהצד. הספר כבר נכתב. עכשיו אני צריך אתכם ואתכן כדי להוציא אותו לאור. בקמפיין ההדסטארט תוכלו לתמוך, לקבל את הספר עם הקדשה אישית, תמורות מגוונות ואפילו פגישה אישית איתי לקפה ומאפה. כל תמיכה, מכל מדרגה, מקרבת את הרגע שבו לאבד שנה ביומיים יהפוך מספר במגירה לספר בידיים שלכם. בואו ביחד ונגשים את העתיד הזה.